שלום חברים, מתנצל שלא מצאתי, באמת הייתי מאוד עסוק ביום ששנה לפני. אז שיהיה לכם שנה טובה, גמר חתימה טובה, נועדים לשמחה, חוגים וזמנים לססון. רציתי לתת איזה נקודה חשובה. מה בין ראש השנה לאמנית? אתה חייב הרי להיות, כן? הבנו כבר שאמנית פטריות זה חלק בלתי נפרד של כל העולם כולו, כולל תורה. אז איפה, איך, מה המכנה משותף? דרך אגב, גיליתי בזכות הצדיק אברהם זקלון בראש השנה, שמכנה משותף בעברית נקרא גזרה שווה, ידעתם? דבר מאוד מעניין. אז מחנה, מה הגזירה השווה פה בין פטריה לראש השנה? ראש השנה הרי זה חג הזיכרון, ידעתם? זה כאילו הפוך מדמנציה. ראש השנה זה זיכרון, זה לא גם את השופר, תרועה, יום תרועה, בשביל מה? בשביל לערער את הזיכרון, זה גם מושווה לרעמים, אז זה עוד משהו, עוד גזירה שווה לפטריות. כי הפטריות הם בהתחלה היו נולדות מרעמים, איפה שהרעם פוגע באדמה, שם הייתה נולדת משפחה של פטריות, ככה הפטריות הראשונות ירדו לעולם. זה לא סתם, ואחד מהאמונות הקדומות שבאמת זה ככה, ואנשים הקדומים, זה עוד נשאר השרידים של האמונה הזאת עדיין. גם אגב, הכלי רכב, זה לא סוס בכלל, של מוחמד שהוא עלה בכבוד, כן, לא, שלא תתעצבנו אליי, שלא תעשו אליי ג'יהאד לפני הזמן. בעצם תעשו מה שכתוב. אז הכלי רכב הזה שמוחמד עלה השמיים, תראו לו בורק. בורק וברק ו... בתמונה, יש תמונה של בורה כזה, צילמו אותו. לא, יש איזה ציור במיר גירת באפגניסטן. פעם היה מרכז תרבות של מזרח, עיר גירת. היו שם הקרבות פעם, במלחמת רוסיה באפגניסטן. קיצור, הרבה אנשים גם נקברו שם. טוב, לא משנה. אז הדבר הזה שהמוחמד עלה עליו הוא מצויר אמנם בתור סוס, אבל אנחנו יודעים שהכל מטאפורי. אז החיה הזאת היא נראית כמו סוס, או אייל יותר נכון, אייל אדום עם נקודות לבנות ועם פרצוף של אישה, כמו ספינקס למשל במצרים. אז יש איזה דמיון, כן? אדום עם נקודות לבנות. בורק באוקראינית, בורק זה סלק, זה אדום גם. עושים בורש בבורק. קיצור, אז יש קשר בין אמניתא גם לראש השנה, חוץ מהברקים, כי זה זיכרון, ואמניתא, כמו שרובנו כבר חווינו, מי שעכשיו מתחיל ברוך הבא, כבר שמנו לב כמה מרר את זיכרון. אני בהשפעה של מיכותוזית גמונית נזכרתי גם בפתמה של אימא מול העיניים וגיליתי שזה בול צורה של אמניתא דרך אגב. זה מרנן את זיכרון הקדום. בדרך כלל לבני אדם אין את הזיכרון כי לא צריך אותו, אבל היא מרננת, מערערת זיכרון שאתה לא יודעת שאתה זכיר את זה. אז זה משותף. שנה טובה, שנת אמניתא. ברוכי והצלחה.